בשורות טובות מבית שמיים. השירה COIL. השירה, אתר הבלעדי של הרבנית ימימה מזרחי. מרכז השירה תל אביב. כל יום שני בשעה 8:30 שיעורה השבועי של הרבנית ימימה מזרחי. מלצ'ט 41 תל אביב. השיעור עולה בשידור חי באתר השירה, גם לצפייה וגם להורדה ב-MP3 לשמיעה בנגנים. לפרטים 0722-146-146. השירה תל אביב.